רציתי לספר לכם על ספר ששינה לי את החיים. אני הגעתי לפזית, מותשת מעייפות. חשבתי שהחיים, זהו, היו חזקים ממני. עם הרבה בעיות, נשירות בשיער, כאבי בטן, גלי חום, כל מה שאפשר בכדי שישבש לי את החיים. כולל את הזוגיות, כולל את ההתייחסות שלי בכלל לאנשים סביבי. הייתי בלתי נסבלת. מצאתי אצלה את כל הפתרון, מצאתי אצלה את האיזון. דרך הספר הזה קיבלתי את כל ההנחיות, את כל מה שצריך לעשות, איך לעשות, מה לאכול. בגדול, חזרתי לאיזון, ואם כבר, בזכות פזית. אני מאחלת את זה לכולם. אל תישארו איפה שאתם, תמיד יש מקום הרבה יותר טוב.